הזאת על הבוקר. תפתחי את הדלת. לא בתוך הבית, ולא עכשיו. קדימה, להתלבש. ואם היא לא הולכת לבית ספר, אז גם אני לא. תמר, אני רוצה ללמוד לרחוב בלי גלגלי עזר היום. ואת הבטחת לי. תפסיק עם הבטחות האלה, תוצא לי חור. את אף פעם לא מקיימת הבטחות. יואו, ליבי, הפעם פשוט הגזמת. לי שצדקתי. מה? זהירות, אני עוברת! זה לא תעזי אפילו. לכי לחדר שלך מיד! אמא, זה ממש לא פייר. היום ב-4. מה? דיברנו על זה כבר. ממתי אנחנו מדברות? זה יעזור לך. אני לא צריכה עזרה, תודה. אז זה יעזור לי. אז לכי את. תמר! מה את עושה פה? איבדתי את הדרך לבית ספר. בטח, מגיע לך, חשבתי שערי פה לנצח. תמר! נו, תמר! מה הבעיה? הגלגל נשבר. נו, ו? אני לא יכולה לחזור ככה הביתה. רצית ללמוד לרכוב בלי גלגלי עזר, לא? קדימה, תחזרי איך שהגעת. אבל אני לא יודעת איפה הלכנו.
לעזור לך. לא רוצה, אמרת שאת הולכת, לא? אז ביי. ראיתי שאני חוזרת. מה שמת בזה, מגילה? זה שוקולד עם ריבה וחביתה וצבוקים. אבא לי ממתח לרחוב בלי גלגל העזר? כן. מתי? ממש מזמן. בת כמה היית? הייתי בת שש, אולי שבע, אני זוכרת. היה לנו פרדס ענק מאחורי הבית, היינו הולכים כל יום שבת. ויום אחד פשוט לקחת אופניים, לא ביקשתי אפילו. ולימד אותי לרכוב. נפלתי כל שנייה בערך. ובסוף הצלחתי. פשוט תסתכלי על נקודה אחת. אל תחשבי על הגלגלים. אל תסתכלי על הרצפה, תיסי. תשמחי על זה שאני פה מאחוריי, בסדר? ואם אני אפול? את לא תיפלי, תשמחי עליי. יאללה, תיסי. חכי, אני אתפוס אותם! זהרי, זהרי, מסוכן פה. בואי נלך ברגל. יפה פה, לא? לבד פה. מי אמר שלבד זה רע? לבד זה עצוב. למה את עצובה? זה בגלל אבא, נכון? לא. את חושבת שאבא מסתכל עלינו עכשיו? לא יודעת. ככה אמא אמרה, שאבא תמיד מסתכל. מה, היא שקרה? לא שקרה. אבל אי אפשר לדעת. עדיף לחשוב שכן. את מתגעגעת אליו? קצת. לפעמים. כשאני לבד. בראש השנה, ובפסח, בימי הולדת, אני זוכרת שהיינו מכינים עוגת שוקולד ענקית ומחסלים אותה ביחד.
יאללה, בואי הביתה. עד שנגיע, הפצע כבר פחות איחר. מבט לתוך עצמך רק יעורר בך את הגעגוע כי בתוך ליבך לא יודעת איך נשארה אהבה וכשאת נשבת לאותו האור שוב את מתופפת שוב את כמו ציפור